טוב, רואים את המיני הזאת? אין מפתח. האוטו עומד פה כמה שבועות. אף אחד לא רוצה לגעת באוטו הזה, מנעולנים לא רוצים לגעת באוטו הזה. כי הוא עכשיו לא האוטו הכי ידידותי וכיפי. זה השלט שלנו. זה שלט סלוט. מה זה אומר שלט סלוט? שפה, בתוך הדשבורד, יש לי את הפתח הזה, שאליו אני מכניס את השלט. הוא צריך להכיל את המידע של האוטו, ובמערכת הזאת הוא צריך להכיל קוד סודי של הרכב, שאותו אני יכול להשיג או משלט מקודד, שאין לי, או להשיג אותו ממחשב המנוע, שיושב פה. זה מחשב המנוע שלי. מה שאני הולך עכשיו לעשות זה להתחבר למחשב מנוע, לקרוא את הקוד הסודי הזה, להעתיק אותו, ואז אחרי זה שאני אתחיל את הקידוד באוטו, יהיה לי את הקוד הסודי של המפתח. פה יש לי חיבורים, הוא מראה לי לפי הצבעים, ירוק, שחור, אדום, בלה. יש לי צמות של חוטים, ואני ממש כמו תוכי מעתיק את החיבורים. אני הולך לחבר את ה-12 וולט, זה מתח חיצוני, והולך לתת לתוכנה שלי 12 וולט. עכשיו אנחנו רואים פה שהאינפוט הפך להיות 12 וולט, ואני הולך לעשות פה, ללחוץ על האופציה הזאת, שנקראת read ISN. פה בעצם עכשיו אני קורא את אותו קוד סודי, ושימו לב, הקפיץ לי את הקוד הסודי BMW ISN. זה 32 ספרות שמחולקות לצמדים, לבייטים, זאת אומרת שזה 16 בייטים. את הקוד הזה אני הולך לשמור ולהשתמש בו עוד מעט. אני עכשיו עושה קידוד מחדש למחשב של האימובילייזר, למחשב של המפתחות, ואני מקווה שהוא יצליח להוציא לי את המידע בלי שאני צריך לפרק אותו, כי הפירוק לא נעים, צריך להוציא את כל הדשבורד. ראיתם אותי כבר כמה פעמים עושה את זה, אני לא רוצה לראות את עצמי עוד פעם עושה את זה. הצלחתי לקרוא את המידע, הנה יש לנו פה את כל המידע, יש לי את השלט הזה. עכשיו שימו לב מה קורה. אני מסמן לו שאני רוצה לעשות את השלט, הוא שואל אותי, הוא אומר לי שאיבדתי את כל המפתחות, והוא שואל אותי אם יש לי את אותה סיסמה, אני אומר לו שכן. עכשיו הוא מבקש ממני לשים את הסיסמה, אתם רואים שהכל אפסים, אני הולך לקובץ ששמרתי מקודם, מסמן את הסיסמה, מחבר אותה, רושם אותה פה, עושה לו נקסט, ועכשיו הוא אומר לי לשים מפתח חדש, פה במכשיר בעצם, אני שם מפתח חדש, ועכשיו הוא רושם לי את המפתח, הוא רושם Start Making Key, Make Dealer Key Success. עכשיו, מה שאני יכול לעשות עם המפתח הזה, זה להכניס אותו לסלוט, והאוטו מניע, יופי, מצוין לנו, יופי, הוא נשאר מונע, זה טוב לנו. למה בעצם זה טוב לנו? כי עכשיו יש לי מזגן.